במצפה יוסף, סמוך ליישוב הר ברכה שבאזור שכם. שימו לב למה שקורה בחלק התחתון השמאלי של המסך. מיד יופיע שם עיגול אדום, ובו תראו בחור ישראלי, בן 30, מתמוטט אחרי שכדור פוגע בו. אחר כך אנחנו מבינים שאותו ישראלי שנפצע קל, נפגע מירי צלפים שהגיע משכם. אותו בחור מאושפז הבוקר בבית החולים מאיר בכפר סבא, קוראים לו אדם יחזקאל, והוא איתנו בריאיון ראשון מאז האירוע הזה. שלום אדם. היי, שלום. בוקר טוב, תודה שאתה איתנו. איך אתה מרגיש? תודה להיות פה. אני מרגיש שזה נס שאני חי. מה דרגת הפציעה שלך? איפה נפגעת? קיבלתי כדור פה בחזה, ונכנס, והכדור עדיין בפנים. וואו. הם לא רוצים להוציא אותו, וזה ממש היה פחד. אני אף פעם לא הייתי במצב כזה. תמיד אומרים, אפשר להיות יותר גרוע, וזה בטח המצב אחד הכי גרועים שהייתי בחיים שלי. כן, ברור. תראה, אנחנו רואים את התיעוד הזה. הירי הזה פשוט מגיע משום מקום. זה לא שראיתם מחבלים באזור או משהו כזה. לגמרי, היינו עם מלווה אפילו צבאי. היה לנו אוטובוס מוגן. זה היה מופתע לגמרי, אבל האמת, אני חשבתי על כל הטיול הזה, רואים כל הבתים, יש עשרות אלפי בתים שם, וידעתי שזה נראה ממש כאילו סיכון לגמרי. הם יכולים לראות בנו בקלות. תגיד, אתה עומד שם בסככה, כרגיל, בלי שום אירוע חריג, ופתאום מה אתה מרגיש? כאב? מרגיש פתאום פיצוץ וכאב, ולא הרגשתי את היד מיד. כאילו כאב כזה, ואז ירדתי על הרצפה, הגשתי חלש, ואמרתי, ירו בי. קיבלתי כדור, ואנשים לא האמינו, כי לא היה הרבה דם על הרצפה. הייתי חושב שיהיה המון דם, אבל אנשים לא האמינו, חשבו, איך זה יכול להיות? אולי משהו התפוצץ, הטלפון שלי, משהו נפל. אמרתי, לא, זה כדור, אני בטוח. אתה הבנת כבר ברגע הראשון שמדובר בכדור שפוגע בך? כי זה אירוע באמת מפתיע שאתה, אתה יודע, שוב, זה לא שאתה רואה איזשהו מישהו מולך ואתה רואה אותו יורה. נכון. אתה פשוט חווה איזשהו כאב. נכון. תשמע, אני מדריך כושר, אז זאת אומרת, אני יודע מה זה להיפצע מכאב ספורט, מריצה, מכל מיני דברים. זה לא כמו כאב אחר, זה משהו מיוחד. אתה מרגיש, זה כאב שממש שולט על עצמך, זה משהו ענק. ידעתי שזה כדור, הייתי 100%. ובעצם כשאתה נפגע, מה קורה אחר כך? מפנים אותך, מטפלים בך במקום? כאילו החברים שלי כאילו לא ידעו מיד אם זה היה כדור, אז רצו לראות מה קורה, ואז התקשרו לביטוח, כאילו לביטחון ולצבא, והצבא הגיע, ואז בדקו, הציעו את החוצה, וראו דם, חשבו שזה רק נגע בי בצד, כי יש קצת דם בצד, אבל באמת זה נכנס בי. אתה יודע, אדם, זה כמה סנטימטרים שמאלה, האירוע הזה יכול היה להיגמר לגמרי אחרת. לגמרי. זה היה יכול להיות למות לגמרי, אם זה היה בראש. זה היה משהו, אני הייתי בהלם. אני דאגתי מיד, כאילו איך אני יכול לפרנס את המשפחה שלי, איך אני יכול, כאילו, אני מדריך כושר, אז איך אני יכול לעזור לאשתי ולילדים שלי. זה כבר היה קשה, עכשיו במצב כזה בבית חולים. היית שם לבד או עם המשפחה בסיור הזה? לא, הייתי עם החברים שלי מהבית כנסת. כן. טוב, בכלל עלית מקנדה, אתה חי פה עם אשתך, 4 הילדים, זה אירוע שגורם לך לשקול שוב, אולי לחזור לקנדה, או שכפי שיורם גאון שער לא ינצחו אותך? לא, אני פה לנצח, אני אוהב ארץ ישראל, הלב שלי פה, זה לא עוצר אותי בשום דבר, אני פשוט יחזור יותר חזק, הלב שלי עם עם ישראל, התגייסתי גם פעם, אני גם הייתי מתנדב במגן דוד אדום, אני פה, זה המקום שלי, זה הבית שלי.
אדם יחזקאל, אנחנו נאחל לך רפואה שלמה, ואנחנו שמחים שאתה מצליח להתאושש לאט לאט. תודה שדיברת איתנו הבוקר עם השחזור של הרגע הבאמת מאוד מפחיד הזה. תודה רבה מכל הלב, אני אוהב אתכם, ועם ישראל חי, ומאוד חשוב שיהיה אחדות בעם ישראל. כל אחד יתפשר, אוהב את אחד את השני, והכל יהיה בסדר. אני אוהב אותך בחזרה, אדם. נראה לי שיש פה אהבה הדדית.